I let it fall, my heart, and does it... ליאור לוי, 1.76 מטר, כמה קטן, שחקן... ליאור שחקן מאוד מהיר, שמסוגל לדחוף את הכדור קדימה, ועוד פעם, כך טובים מבחוץ, למרות למורחב של נבחרת הנוער. שחקן נחמד מאוד, רואים לפי ההחלטות שלו על המגרש, שהוא מבין את המשחק ומבצע היטב גם מתחת לחץ. ליאור לוי עם החדירה. אני חושב שליאור לוי עשה את ההבדל פה בין שתי הקבוצות, ובאופן קצת פחות בולט, אבל ברגעים הקריטיים אוריה עטיה עשה את המהלכים החשובים. חוזרים, הם לא חודרים, הם לא עושים כלום. הוא זאת אומרת מבחינתו הכל מובן מאליו. ליאור לוי לא רוצה לזרוק, עטיה היה בינתיים קולט השלשות האלה. הוא רוצה להראות לנו שהוא זורק טוב מבחוץ כמו אחיו יריב. כמעט 90% מהשתיים, אם אנחנו מכפילים את זה ל-1.5, זה פשוט אחוז מדהים משלוש. איך להחטיא את הדבר הזה? מקבל כדור נוח מהטיה, הנה הוא מגיע. תראה את הטיה. גריידי מאחוריו. איזה דבר? מה שאני שמעתי, מכיוון שהמקום פה לא ממש בנוי לטלוויזיה. אמר ברוב הטיימאוט הוא דיבר על הריבאונד ההגנה שהם לא מצליחים לקחת. מרגיש את המעמד כאן עוד בארץ. חדירה יפה של ליאור לוי. אורלנד לא מצליח לקחת לעצמם קריירה ספורטיבית, אלא קריירה צבאית בדרך שבני הקיבוצים הולכים בה. מה התוכניות שלך לעתיד? לך לצבא. חוץ מזה בקשר לכדורסל? צבא, להיות קרבי. תודה רבה אוריה. אמא, הבאתי גביע!